שלום, כאן צור לימודים אונליין. אנחנו בית ספר שמלמד אונליין אחד על אחד את מקצועות הייצור, עיצוב גרפי, בניית אתרים, אדובי XD, פוטושופ, אילוסטרטור ואינדיזיין. בסרטון הבא הכנו לכם באלמנטור, איך להוסיף אנימציה לטקסט. מה שאנחנו נעשה, פתחנו פה דף חדש, ונבחר בפרו, כותרת אנימציה. גורד הכותרת אנימציה, ובתוכן נוכל לבחור את האופציות, אם זה יהיה סגנון מודגש או מתחלף, ולהכניס מה יהיה לפני הטקסט ואיזה טקסט יתחלף. אז לפני הטקסט אנחנו נרשום לימודי, ייצור גרפי, בניית אתרים, עיצוב אפליקציות, ואנחנו נבחר שזה תהיה לולאה אינסופית. ויש לנו פה כל מיני אנימציות, טייפינג, קליפ. ואחרי הטקסט זה יהיה אונליין. אחר כך בסגנון, קודם כל ניישר את זה לימין, ובסגנון נוכל לשנות את צבע הטקסט ואת הטיפוגרפיה. נבחר איזשהו פונט בעברית מגוגל פונט, ו-700 שיהיה בול, נוכל עכשיו למחוק את הכותרת הקודמת, ואיזה צבע תהיה האנימציה, אי אפשר לדגום פה מהאילוסטרציה שלנו, אולי טיפה יותר בולט, ועדכון, ועכשיו האנימציה מתחלפת באופן אוטומטי ברגע שנכנסים לאתר. תודה שצפיתם בסרטון לעוד טיפים וטריקים לבניית אתרים, עיצוב גרפי, אדובי XD, UX, UI, אתם יכולים לחפש אותנו בגוגל, מכללת צור לימודים אונליין, או בערוץ היוטיוב שלנו, ונתראה בסרטון הבא. דף הזה שהכנו, ואנחנו רוצים קצת להוסיף לו עוד קצת עניין, ושיהיו אנימציות כניסה בעצם כשפותחים את הדף. מה שאנחנו נעשה בעצם, יש לנו כלים נפרדים, כותרת, עורך טקסט, כפתור, ואני בעצם אלך קודם כל לכותרת, מתקדם, יש לנו פה אפקטי תנועה, ואנחנו נשתמש באנימציות כניסה, פה כל מיני אנימציות כניסה, אפשר לנסות אותם, פייד אין, פייד דאון, מימין, משמאל, אנחנו נעשה fade in down, וגם כן לאורך טקסט, תהי תנועה, ולכפתור עצמו, גם כן fade in down, נעשה עדכון. רק שאתם רוצים לבדוק את האנימציות כניסה, תמיד צריך ללחוץ הצג שינויים, ובעצם כשפותחים את הדף, אפשר לראות גם את שאר האנימציות כניסה, זה מופיע באופן אוטומטי. רוצים לבדוק שוב, פשוט לרענן את הדף, פה יש לנו מימין, מלמעלה, וגם זה מוסיף קצת עניין באתר, בדף שלנו, ומה שאנחנו יכולים להוסיף פה לתמונה, עריכת אזור וסגנון, ונעשה לתמונה גלילה קבועה. בעצם כשאנחנו עושים גלילה קבועה, התמונה נשארת במקום, ואנחנו, הגלילה ממשיכה, אבל התמונה כאילו זה עולה מעל התמונה, מה שגם הופך את זה לקצת יותר נקי, והרבה יותר טוב. אז זה לא היה אנימציות כניסה באלמנטור ובוורדפרס, תודה שצפיתם בסרטון, לעוד טיפים וטריקים אתם יכולים לחפש אותנו בגוגל, מכללת צור לימודים אונליין, או ביוטיוב, יש לנו המון סרטונים, טיפים, טריקים שיעזרו לכם להשתלב במקצועות העיצוב, תודה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא. פתחנו דף חדש, הכנסנו פה כותרת, עורך טקסט וכפתור, ובצד זמן אנחנו רוצים להכניס את התמונה וליצור עליה מסכה. קודם כל נחזור לכלים ובבסיסי יש לנו פה תמונה, נגרור אותה לתוך העמודה,
בחירת תמונה, אפשר לבחור כל תמונה שהיא, שפת מדיה, ובסגנון אפשר גם להגדיל אותה. אחר כך נלך למתקדם, ובחלק התחתון נמצא את האופציה שנקראת מסכה, אפשר להפעיל אותה, ברירת מחדל זה עיגול, ואתם יכולים לשנות פה, יש פה כל מיני אופציות, פרח, איור, לפעמים התמונה נחתכת, אז תלוי איזה תמונה אנחנו שמים, בלוב משושה או מותאם, שזה אומר שאפשר ליצור איזושהי צורה בפוטושופ או אילוסטרטור, או פשוט להעלות אותם לאתר וליצור מסכה. אנחנו נבחר בלוב, יש לנו פה גודל מותאם או מילוי, בעצם שזה מגדיל את המסכה, והמיקום ביחס לתמונה. אז אם זה נחתך, נוכל לעשות עליון ימין, ואולי טיפה להקטין את התמונה עצמה. לא ישכוח לעשות עדכון, וככה אנחנו צריכים מסכה באלמנטור, איך מתקדם, ומסכה. תודה שצפיתם בסרטון, לעוד טיפים וטריקים אתם יכולים לחפש אותנו בגוגל, מכללת סול ללימודים אונליין, או בערוץ היוטיוב שלנו, שם המון וידאוים על בניית אתרים, עיצוב אפליקציות ועיצוב גרפי, ונתראה בסרטון הבא. אלמנטור, זה בעצם טקסט על מסלול או נתיב טקסט. מה שנעשה, אנחנו נפתח פה אזור חדש עם שתי עמודות, ואנחנו נחפש את הכלי הזה שנקרא נתיב טקסט, נגרור אותו לעמודה. עכשיו, אם הטקסט שלכם הפוך, תמיד תשימו לב כיוון הטקסט שיהיה משמאל לימין, וזה יסדר את הבעיה. לגבי הטקסט, אנחנו יכולים לרשום פה דברים פרטיים, אחד על אחד. ומה שאנחנו נעשה, יש לנו פה סוג נתיב, אפשר שזה יגל, קשת, עיגול, קו, נעשה קשת, ובסגנון כמובן שאפשר לסדר את הגודל, סיבוב, אפשר לסובב אותו, טיפוגרפיה, אנחנו נצמד לטיפוגרפיה שאנחנו משתמשים בה בכל מקום, שזה אסיסטנט, והגודל שלה פלוס המשקל. עוד אופציות שיש לנו פה, ריווח מילים. אפשר טיפה לרווח בין המילים, לא תמיד יש צורך, מאוד תלוי בפונט. צבע הטקסט. ונקודת ההתחלה. אז אני יכול להחליט איפה תהיה נקודת ההתחלה שלי. עכשיו, מה שנעשה גם, אנחנו נלך למתקדם. אפקטי תנועה, ויש לנו פה אופציה שנקראת אפקטי גלילה, שבעצם בגלילה הטקסט הזה יסתובב, שזה יכול מאוד למשוך את תשומת הלב של המשתמש, שהוא נמצא באתר, אנחנו רוצים ממש שהוא ישים לב לדברים מאוד ספציפיים, כמו שדיברנו על כפתור הנעה לפעולה בצבע מסוים, או על הטקסט המתחלף, איזה קורסים יש, ואונליין עם הורים פרטיים אחד על אחד, אז אני אלך פה לסיבוב, לשמאל, תשימו לב שבגלילה זה בעצם, ככל שיש לנו יותר מקום לגלול, הוא פשוט יגלול שמאלה, ואם נעלה, הוא פשוט יזוז. נשאיר את זה ככה, יהיה לנו עוד תוכן, ואז אנחנו נראה גם את הגלילה. זה בעצם ממשיך בצורת עיגול. אז אנחנו פה סיבוב לשמאל עם כיוון הטקסט, וזה בעצם טקסט על מסלול או נתיב טקסט, אתם יכולים לעשות את זה אצלכם, באתר שלכם, באלמנטור, לעוד טיפים, טריקים, תוכלו לחפש אותנו בגוגל, מכללת סול לימודים אונליין, או בערוץ היוטיוב שלנו, יש שם המון טיפים וטריקים, חוויית משתמש, UX, UI, בניית אתרים, ועיצוב גרפי, תודה שצפיתם בסרטון, ונתראה בסרטון הבא. שלום, קונסול לימודים אונליין, אנחנו בית ספר שמלמד אונליין אחד על אחד את מקצועות העיצוב,
בניית אתרים, UX, UI, עיצוב אפליקציות, עיצוב גרפים, תוכנות אדובי, פוטושופ, אילוסטרטור ואינדיזיין. הכנו לכם סרטון באלמנטור ווורדפרס, איך להטמיע אנימציה באלמנטור. מה שאנחנו נעשה, פתחנו דף חדש, אנחנו נפתח אזור עם שתי עמודות, ובחלק השמאלי אני רוצה להכניס אנימציה. אז יש אתר שנקרא לוטי פיילס, צריך להירשם אליו. ותוכלו למצוא פה כל מיני אנימציות חינמיות לשימוש מסחרי, יש גם בתשלום, ואנחנו רוצים לבחור איזושהי אנימציה לאתר. לקח את האנימציה הזו, יש לנו בחלק העליון אופציה של דאונלוד, ואני רוצה להוריד את הלוטי ג'ייסון. לוטי ג'ייסון, אפשר לשים אותו בשולחן העבודה. ונחזור לדף שלנו. ופה בכלים אתם תוכלו למצוא בפרו את האופציה שנקראת לוטי. אני בעצם גורר את הלוטי, תופיע איזושהי אנימציה ברירת מחדל של אלמנטור, ואתם תמצאו פה את האופציה שנקראת העלאת קובץ ג'ייסון. יכול לבחור, לאפשר העלאת קובצים, ומהספרייה לחפש את הקובץ שלי, ג'ייסון, הוספת מדיה, והוא יופיע באופן אוטומטי באתר. עכשיו, אפשר לראות שהוא עצר, צריך לראות שבהגדרות אנחנו אומרים לו נגן בלולאה, ויש אפשרות גם לשלוט במהירות ניגון, אם האנימציה מהירה מדי, או רוצים לשחק במהירות שהיא איטי יותר או מהיר יותר. ותחת סגנון יש לנו את הרוחב, יש איזה שהם פילטרים, זה פחות רלוונטי, והאנימציה הזו, נראה אם היא שקופה, יש אנימציות בלוטי שהן לא שקופות, אתם תראו ריבוע לבן, שזה קצת בעייתי אם אנחנו רוצים לשנות את הרקע, ואם לא, נוכל פשוט לשנות את הרקע במקרה הזה, זה בסדר גמור, ונוכל להוסיף כותרת, אונליין, אחד על אחד, סגנון, אפשר להשתמש בפונט שנקרא Open Sans Hebrew. חשוב לא להשתמש בהרבה פונטים מבחינת הטיפוגרפיה בעיצוב אתרים ובניית בעיצוב אפליקציות, פונט אחד ולשמור על ההיררכיה, זאת אומרת שיש לנו בולד ועורך טקסט. נוכל להשתמש באותו פונט, נוכל להשתמש שוב ב-Open Sans Hebrew. הפעם הוא לא יהיה בולד מן הסתם, אנחנו נוכל לעשות 700 או 600 ו-300, שיהיה בעצם הבדל, אפשר גם 400, וטיפה להגדיל את הטקסט, נביא את זה לאמצע, ומאוד חשוב, גם פה כפתור ענה לפעולה, אז אם אנחנו מציעים איזשהו שירות מסוים, לתת למשתמש אופציה להמשיך הלאה. לפרטים נוספים. וגם כן פה בסגנון, אנחנו נדאג שבטיפוגרפיה גם נשתמש ב-Open Sans Hebrew. פעם זה יהיה 18. ומבחינת הצבעים, אפשר להתאים את הצבעים בעזרת הדוגם מהאנימציה שלנו. אני מצליח לדגום. האנימציה זה לא נותן לנו לדגום, אבל לבחור איזשהו צבע. אם אתם מתלבטים בין פלטות צבעים, אתם רוצים לשלב צבעים, יש אתר מאוד מומלץ שנקרא Color Hunt. אם אנחנו רוצים גוונים של כתום, יכולים לחפש פה אורנג' ולהעתיק צבע שמתאים לכם, שילוב בין צבעים, רקע, כפתור, להעתיק את הצבע, ולהדביק אותו פה. ובמעבר נוכל לעשות גם איזשהו מעבר, שיהיה לנו אינטראקציה בכפתור, ולא לשכוח להתקן. אולי, אז זה היה הטמעת אנימציות באלמנטור, בוורדפרס, בניית אתרים, תודה שצפיתם בסרטון, לעוד טיפים וטריקים, אתם יכולים לחפש אותנו בגוגל, מכללת סולו לימודים אונליין,
או ביוטיוב, יש לנו המון סרטונים בערוץ שלנו עם טיפים, טריקים ומידע על מקצועות הייצור, ונתראה בסרטון הבא.